להיות מוחשב כאחד משונאי ישראל, זה מצב מאוד מאוד לא נעים. ובאיזשהו שלב נורא פחדתי מהזהות של עצמי. מה יקרה? מה יגידו ההורים שלי? מה יגידו האחים שלי? לא יודעת איך אנשים יגיבו. עם ישראל הוא עם קשה עורף. כשאתה מאמין בישוע, אנשים יקללו אותך. קיבלתי איומים על החיים שלי. לקבל יריקה, לקבל דחיפה, לקבל החרמות וכן הלאה. אנחנו הולכים לעשות הכל כדי שאתה תפסיק להאמין. דחייה, שנאה, איומים. לא רציתי להפסיק להאמין. אבא שלי התחיל להרביץ לי. קיבלתי מכות. רק בגלל שאני מאמין בישוע. אסור לי לדבר על זה. ולכן האינסטינקט הוא להסתיר את זה. אף אחד לא צריך לדעת על זה. התביישתי בזה. זאת האמת. איך זה שעם שלם הולך אחרי הוראת שקר? האם מנסים להסתיר מאיתנו משהו? 2000 שנה משקרים לעם שלי. תקשיבו. ישוע. יהודי לחלוטין. הוא חיכה 2000 שנה. ישוע הוא אל שדאי. הוא משלנו. הוא המשיח היהודי. הוא מת בשביל כולנו. ישוע קפץ למים להוציא אותי. הוא נתן לי חיים במוות שלו. איך אפשר לא לתת את החיים שלך בשביל מישהו שעשה דבר כזה בשבילך? אין מצב שאני אגיד לזה לא. האהבה הזאת. אהבה מושלמת. אנשים זקוקים לישוע. איך אני יכול לשמור כזה דבר בסוד? אני יהודי שמאמין בישוע המשיח. כבר לא חיפשתי להסתתר. אני לא יכולה להתכחש בתוך תוכי. והחלטתי פשוט ללכת אחריו. אין יותר אמיתי מזה עכשיו, כבר כל המדינה יודעים על זה. הרגשתי חופשי, ממש חופשי וקל.